ושמואל בקור אש מאוד. שמואל כמשה ואהרון. משה ואהרון בכהנה, בסדר רב. ושמואל בקור אש מאוד. אמרו חכמנו ששמואל הנביא היה יותר ממשה ואהרון. במה יותר? במה יותר? שימו לב. על משה רבנו כתוב, ויקרא אל משה. השם קורא לו והוא בא אליו. משה בא אל השכינה. שמואל, כל מקום שהלך, השכינה באה אחריו. השכינה באה אחריו. ולמה? אומר המדרש, משה רבנו היה קורא לעם ישראל, בואו אליי. קראת להם, גם אני אקרא לך, תבואו אליי. שמואל היה הולך אל העם, היה הולך מפה לשם. כשהוא הולך אל אחרים, הוא זכה שהשכינה באה אחריו. כתוב בשהוא נולד, יצאה בת קול ואמרה, עתידה אישה ללד בן לקרוא לו שמואל. רוב הנשים בהיריון, קראו להם שמואל. הוא יצא שמולי, לא יודע שמואל. חנה זכתה לבן שלה שיצא גדול. למה? חשבו, נקרא שמו בישראל, גמר מספיק. לא, עושים עבודה. חנה בכתה, התחללה. חנה בכתה לבורא עולם. בגיד, שימו לב טוב, מה זה כוח התפילה? מה זה כוח התפילה של אמא? לא חנה באה. אי, די, די. אלקנה בעלה, היו לו שתי נשים. חנה ופנינה. שתי נשים. פנינה, כל שנה בן, יולדת, לא חסר לכם. וחנה הכרה אל הבלד. אותו פסוק. תבינו טוב. וכי עשתה צרתה גם כעס בעבור הרעימה. אומר חז"ל, הייתה אומרת, חנה, אומרת לבנה, תגידי לי, כך אומרת לה לחנה, תאמרו לי, אתמול בערב, הבן שלך לא קם בלילה? תהיה לה ילדים מסכנה. עושה לה צרות, כאלה מילים, דוחרת לה, בשביל מה? באו הרעימה, תתפללי טוב לקדוש ברוך הוא, ניסתה אותה ככה, מעורר אותה להתפלל, אבל בסוף היא נענשה על זה גם כן. איך פוגעת בה? תגידי לי מה אומרת הבן לחלה. הבן שלך, מה אוכל מטרנה? אין סוג חלה? אין לילדים. המטרה הייתה בשביל שתתפלל. מה קרה בסוף? חנה הביאה בן, קברה שתיים פנינה. עד עקרה ילדה שבעה ברבת בנים אומנה. לא נפגע בשם. הפגיעה גם לשם שמיים לא פוגעים בצורה הזאת. בקיצור, היא באה חנה, היא ראתה שאומר לה אלקנה, למה תבכי את בעלה? תאכלי, תשתי, מה קרה לך? אין לך בנים? טוב, אני אוכל לך מעשרה בנים. אני במקום הבן שלך, מה יש? מה בסדר, אני בעלך. אתה בעלי, אה? אתה כמו בן שלי, נכון? אין לי על מי לסמוך. נכנסה למשכן שלו, אלי הכהן רואה אותה, ובכתה שמה, והתפללה, והתפללה. כתוב ויחשבי על אלי שיכורה. אמר לה, עד מתי תשתכרי? מספיק להשתכר, אסיר ילך מעלייך. אומר לה, אלי, לחנה, תפסיק להשתכר. אמר לו, אללה אדוני, אתה לא אדון. מי אמר שאני שיכורה, תגיד לי. מדברת ככה בטובתה. אמר, שאלתי עלייך, יש לה כהן גדול, פה אותיות חושן, אה? עוד מתומים. אמרו לי אותיות, קוף ראשי, זה שיכורה. אמר לו, תסלח לי, אולי זה כשרה, לא שיכורה, אותו אותיות, אולי כשרה, אני אישה כשרה. אמר, מה את צריכה? אין לי בנים. אמר לי, מנה השם שלך, את גם עוברת. את, אם התפללת ככה, את עוברת, לא הרגשת צעק שלך. ידע בן שמואל. שמואל מלשון, מהשם שהלטיעו, שמואל שאול השם, והיא לא רצתה שיהיה בבית שלה, ולמה? או לפגוע באחרות, ככה אתה אומר. ושמואל הזה רבותיי, ילד קטן, הביאה אותו אל, שימו לב טוב, אל אלי הכהן. שוב פסוק, ומעיל קטון תעשה לו אמו, סרגה לו מעיל קצר. אומר האלשיך, למה מעיל קצר? תזריק לו מלאות. אמרו, הוא בא ללמוד לכם תורה. בא ללמוד תורה, הלכות כהונה, לוויה, כל ההלכות. הוא יהיה עייף. אם יש לו מעיל ארוך, הוא יירדם. זה כמו סבירה מהלכת, כן? זה דבר כמו מקום. מעיל קצר, אז הוא מתעורר.
היא חסכה מהבת אם שלה אך שווה נלמד. מה קרה בסוף? אז אנחנו אומרים שאותו מעין גדל איתו ביחד. אותו מעין גדל איתו ביחד וגם נקבר איתו ביחד. אותו מעין. אבל את הבעיה, אז זה נגמור. הייתה שאלה בנגדה, בעל המשכן, מה קורה שאין כהן לשחוט? אין כהן לשחוט, צריכים לשחוט קורבן לכהן. מה עושים? שמואל אמר, אני יודע תשובה. דו בעלך, שחיטה כשרה בזה. אפשר לשחוט. זה על ישראל יכול לשחוט. בעל גם כן. אני הכהן שמע, אתה צודק, אבל יש בעיה עכשיו. הלכה אומרת, מי שהוא רואה, מי שמורה הוראה בפני רבו, חייב, תמיד רואה. אסור להגיד הוראה בפני הרב. איך הוא אמר? חייב איתה. שמואל היה חייב איתה. קראו לי משהו, חנה בואי. הגיע, מה יש? כזה למשרד, שתי כוס מים, בסדר, מה אתה רוצה? תיפרדי ממנו. ממי? מי פרד? מבן שלך, על מה? חייב איתה, מה עשה? הוא אמר, בפני הרב, דיבר את הנהל אחות. לצעוק, צעקות, מה אתה מדבר, פחד המשרד, נזכר מה שהיה לי צעקה. אמר, רגע, רגע, פחדי. אני אתן לך בן אחר, שהוא ימות, חייב על פי הלכה לי, אתן לך בן אחר, מה? אמרה לה, אל הנער הזה התפללתי. אל הנער הזה התפללה בראש. אם תביא לי בן אחר, אם יש לי ברכה, זה לא בן בא עם תפילה. זה נשמה תבוא עם ברכה שלך, זה בן בא עם דמעות של אמא. אל הנער הזה התפללתי. אמר ככה, לא צודקת. אומר המערשה, פרשים אומרים, יש פה, זה בטח אמור. למה הוא אמר שוחד איתה? שמואל מלוי. שמואל, מי השורש שלו? קורח. קורח, זה הסבא שלו הראשון. קורח היה למשה רבנו. אמר עכשיו, אלי, אם שמואל הקטן הזה חולק עליו, הוא יהיה גדול כמו קורח, היה כמו משה רבנו. חבל שיהיה כזה בן אדם, בוא נעוד אותו. אמר לו, לא. ואז התפללתי, עקרתי ממנו את השורש של כוח גם כן. תפילה עוזרת הכל. לכן, רבותיי, שמואל הנביא, ידוע שאם דוד המלך אומר עליו, משה ואהרון בכהניו, כל קורא שמו, עצם דרגה יותר. נפטר בגיל 52, הוא נפטר. אומר רבנו אריזה, אנחנו אומרים בפסח, מה בעזה בן עזריה? הרי אני כבן 70 שנה. בגיל 18. דוד נשיא. 18 ועוד 52, 70 שנה. גלגול של שמואל הנביא. לכן רבותיי, אני אראה לבד. לא תגידו, כן היה תפילה, הכל עוזר. שמואל הנביא בא עם תפילה לבורא עולם. תפילה של אמא, יהיה רצון, זכות שמואל הנביא יגיע עלינו, והכל ישראל, ונזכה בכל הגאולה, וכן יהי רצון לומר אמן.